נציב יום, ביסט בן פלגוש, נזכה בסייעתא דשמיא לאריכות ימים ושנים בבריאות איתנה, שהמחלה תסתלק ולא תחזור יותר אף פעם, ותעבור לביל גייטס יימח שמו וזכרו, בזכות עשרה נציבי יום, אמן ואמן. נציב יום שני להצלחתנו, לגאולת עם ישראל ברחמים, רפואה שלמה מהרה, לכל החולים והתורמים בכללם, חזרה בתשובה מעלייה לכל עם ישראל, ובפרט לאוהד ותהילה הדר בני חבצלת, וזיווג הגון מהרה לשניהם בבריאות איתנה, אמן. הכרת הטוב וכפיות טובה, חלק זן. מהם הדברים המביאים לידי הכרת הטוב? עין טובה מביאה להכרת הטוב. עין טובה מסייעת להכרת הטוב. אם אדם קיבל טובה מרעהו, הכרת הטוב עלולה להיפגע אם הטובה שהוא קיבל לא מושלמת. אבל כאשר מתרגלים להסתכל בעין טובה, מסתכלים על הצד החיובי של הטובה, מתעלמים מהצד השלילי. ממילא הכרת הטוב תגדל. אמנם הכרת הטוב אינה רק ראיית הטוב, אלא עוסקת בחיובי האדם לעשות דברים כתמורה לטובה שקיבל. איך עין טובה עוזרת? פשוט מאוד, אדם שיודע להסתכל בעין טובה על כל דבר, אפילו אם הוא קיבל טובה לא מושלמת, הוא יסתכל על הצד החיובי ולא על הצד השלילי, מה שחסר בטובה. אבל שהוא לא עשה ככה וככה, זה היה מושלם. זה אחד שיש לו עין לא טובה, אחד שיש לו עין טובה, אמר שתבח הבורא, תראה מה עשה וכו' וכו'. עורך טוב מה אומר? כל מה שעשו, עשו לכבודי. וככה אדם שיש לו עין טובה, אז הוא מסתכל תמיד בצד החיובי ולא השלילי. ואז ממילא, מאליו, הכרת הטוב תגדל. הכרת הטוב זה לא רק לראות את הטוב שעשו לו. הכרת הטוב זה חיובים שאדם לעשות, חייב לעשות בתמורה לטובה שקיבל. אז הכרת הטוב זה לא רק להכיר בטובה, זה מחייב אותך גם לעשות טובות כתמורה לטובה שקיבל. ותמיד צריך להוסיף על מה שקיבל, להוסיף על מה שקיבל. אם כיבד אותך בסעורים, אתה צריך לכבד אותו בבשר. זה היה חובת האדם בעולמו, מתוך הספר. המכתב אליהו אומר, הכרת הטוב הטהורה באה מכוח הנתינה והחסד. אם יש לך כוח של נתינה וחסד, אתה בעצמך נויסן, וגם יש לך חסד, אתה בעל חסד, אז אצלך תהיה הכרת הטוב טהורה. אתה תכיר טובה. שנותן חפץ להיטיב ולא לקבל מאחרים. עד שהוא רגיל לתת, לא על מנת לקבל. נתינה שלו אמיתית. ולכן כשהוא מקבל משהו מאחרים, מיד הוא שואף לשלם למטיב. ואם אינו יכול לשלם לו בעין, ממש עכשיו במשהו, משלם לו בהכרת טובתו. נמצא שהכרת הטוב שלו, היא נובעת מכוח הנתינה שבו. הוא לא יכול לסבול שחברו ייתן לו יותר ממה שהוא ייתן לחברו. לפי זה, אין שום נפקא מינה לגבי הכרת הטוב בין אם חברי היטיב עמי נגד רצון עצמו, בין אם יש לו הנאה מהטובה שהוא נותן לי. על כל פנים, הרי אני קיבלתי משל אחרים. אז מה אכפת לי אם הוא הביא את זה בעל כורחו, או שהוא הביא את זה
ויש לו הנאה מזה. קיבלת או לא קיבלת? אז מי שיש לו נתינה, הוא לא מסתכל על זה, הוא מחפש לתת בעצמו, ובפרט אם הוא קיבל, עוד יותר לעילה או לעילה. אבל מי שהמידה שלו זה נטילה, הוא רק אוהב לקבל, כמו כלבלב, הב-הב, ממילא הוא כפוי טובה, כי אינו מרגיש שום חיוב לתת כנגד מה שנטל, כי לדעתו הנבערת, כל מה שהוא מקבל, מגיע לו ממילא, והוא סובר שלך, שלי, ורואה את כל מי שהוא מתיב, עמו, כאילו הוא עבד שלו, יפה, עבד מחונך, נתן לי מה שמגיע לי, כל הכבוד לו. ועל כן לא יראה לו שום אות הכרה. זה מישהו בעל נטילה, אגואיסט, אנוכי, אדם שדואג רק לעצמו. המסעת משה אומר, גם מידת הענווה מביאה להכרת הטוב. גם מידת הענווה. אז קודם ראינו שטוב עין, הוא יודע להכיר טובה, בעל נתינה יודע להכיר טובה, ועכשיו אנחנו לומדים שגם מי שיש לו מידת הענווה, היא בולטת במידת הכרת הטוב. מידת הכרת הטוב היא תלויה ונובעת ממידת הענווה. כי בעל גאווה אינו נוטה להכיר טובה. ראשית, מפני שהוא סבור שהשפלה אצלו להרגיש שקיבל טובה מזולתו. מה נתן לי? מה עשה? מה? שנית, הוא סבור שאדרבה כבוד והנאה למי שעשה איתו את הטובה. זאת אומרת, זה, הוא התכבד בזה שנתן לי כל הכבוד. לא, הוא הרוויח מזה. זאת אומרת, הוא כופר באמת שחברו עשה לו טובה. אלא ההפך, הוא מרגיש שהוא עושה טובה שהוא מסכים לקבל, כאילו אחד מגדולי ישראל. בעוד שהבעל גאווה אינו רוצה להיות משעובד לחברו להחזיק לו טובה. כי אם הוא מקבל טובה, הוא צריך להחזיר. הוא לא רוצה להחזיר, הוא לא רוצה להיות משעובד. זה בעל גאווה. אז אין לו ענווה, לכן הוא לא מכיר טובה. אמר להם משה לישראל, כפויי טובה, בני כפויי טובה. בתוספות, אומר שם, למה קרא להם כפויי טובה? שלא רצו לומר, אתה תן. לפי שלא היו רוצים להחזיק לו טובה בכך. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מי ייתן בעיה לבבם זה להם להיראה אותי כל הימים. מה היו צריכים ישראל להגיד? תן לנו אתה. השם אומר, מי ייתן בעיה לבבם זה להם להיראה אותי כל הימים. מה היו צריכים להגיד? תן אתה. למה הם לא אמרו תן אתה? אומרים התוספות, לפי שלא היו רוצים להחזיק לו טובה בכך. ככה הם יצטרכו להחזיק טובה לקדוש ברוך הוא, כאילו רק על זה הם צריכים להחזיק טובה. אבל לא רצו פשוט לא להחזיק טובה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא ייתן להם יראת שמיים קבועה בלבם. שמעתם דבר כזה? אז משה רבנו קרא להם כפויי טובה, בני כפויי טובה. כפויי טובה שהם אמרו על הלחם הקלוקל. קראו למן לחם מקולקל. השם נותן להם את כל המעדנים והמטעמים והכל בלי שום תרחה, בלי שום יגיעה, והם קוראים זה לחם מקולקל. זה כפויי טובה. הם הבנים של כפויי טובה. אדם הראשון אומר, הקדוש ברוך הוא, האישה שנתת לי, היא, זה לא אני, זה היא, אתה נתת לי אותה. מה, איך אני חטאתי? מה? במקום שיודע על הטובה שהוא קיבל את האישה, שתהיה עזר לו, והוא לא צריך לשמוע לה, כי הוא קיבל ציווי, לא לאכול. אז מה אתה מאשים אותה? את מי ציוו? אותך. מה אתה מאשים אותה? ועוד אתה כופר בטובה? אתה אומר, האישה שנתת עם מדי, מה זה?
אז זה נקרא כפויי טובה, בני כפויי טובה. ככה קרא להם משה רבנו לעם ישראל. אבל בצדיקים אינו כן. דרך הצדיקים היא להיות ממש משוחד לעשות הטובה. עכשיו אנחנו נלמד דבר חדש, ששוחד זה דבר חיובי. הצדיקים דרכם להיות ממש משוחדים לעשות טובה. כתוב כי השוחד יעבר עיני חכמים. אז אנחנו אומרים זה לא טוב. מתי זה לא טוב? להטות משפט. אבל אם אחד עשה לך טובה, זה טוב מאוד שתהיה משוחד. להחזיר לו את הטובה. כשאמרה התורה, כי השוחד יעבר עיני חכמים, זה לא כוונה שזה חסרון, אלא הכוונה באמת צריך להתעבר בשביל הטובה שעשה לו בעל דין. בפסול של שוחד זה כשדנים בין שני בעלי דינים ואתה מקבל שוחד. ויוצא מזה סילוף הדין, זה אסור. זה אסור. אבל גם שוחד מה זה? נותנים לו נגיד 100 שקל, 100 דולר, והוא מטה את המשפט. והסכסוך ביניהם על 50 אלף דולר. והוא אומר לו, זה זכאי, זה חייב. אז כמה הוא קיבל וכמה הוא החזיר? קיבל 1,000 דולר והחזיר לו ב-50 אלף דולר. זה אסור. אסור. אפילו על שקל, אסור. אסור. אפילו שאין כסף בזה. להגיד רק שאחד צודק בשני לא בגלל שעוד אסור. אבל מפה רואים שאם קיבלת טובה, זה כמו שוחד. אבל קיבלת מה? קצת אפילו. אתה צריך להחזיר בהרבה יותר. לכן זה נקרא כי השוחד יעבר עיני חכמים. החכמים, מרוב שהם קיבלו, אפילו מעט, הם כבר עיוורים מלראות, להגיד, הוא נתן 100, אז נתן לו 101. עיוורים, לא רואים בעיניים, כמו שהם רוצים לתת לו עוד ועוד ועוד ועוד. זה המידה של הצדיקים החכמים. עוד דבר שגורם להכרת הטוב, הכרת הטוב נמצאת רק אצל מי שמתגבר על כוחות הגוף, והוא מרגיש את האמת. כי שום בריאה ושום דבר לא חייב לו כלום. מישהו חייב לך משהו? מי חייב לך משהו? הבורא חייב לך משהו? אף אחד לא חייב לך כלום. כל מה שאתה מקבל זה חסד. ולכן הוא מרגיש שהוא חייב להכיר טובה ולשלם טובה תחת טובה. אז רק מי שמתגבר על כוחות הגוף, כי הגוף רוצה כל הזמן בשבילו עוד, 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 הגוף, הגוף. אבל אם הוא מתגבר על כוחות הגוף והוא מרגיש את האמת שבאמת אף אחד לא חייב לו כלום בעולם, אז הכל זה חסדים שהוא מקבל. אבל לעומתו, מי שהגוף מתגבר עליו, כל הימים שלו מלאים תלונות ותרעומות, שלא נותנים לו, לא נותנים לו עדיין כל מה שחייבים לו, ולעולם לא יודע, ולא ישבח על שום טובה שעשו איתו, לעולם. מתי כן? כשהוא זקוק לטובה נוספת ממי שהטיב לו, אז הוא בא ומחניף לו, אוי, שתהיה בריך, אני זוכר מה שעשית לי פעם וזה וזה, והיום אני זקוק עוד פעם להלווה. עוד דבר שגורם להכרת הטוב, זה הכרת האמת. מובא במדרש, בראשית רבה, פרק עין א', לאה תפסה פלך הודיה ועמדו הממנה בעלי הודיה. יהודה
יצא ממנה. היא הודתה לשם על שנתן לה את יהודה. כי הוא נתן לה חלק יותר מכולן. הם היו ארבע אמהות. זאת אומרת, כל אחת צריכה להביא שלושה ילדים. והיא ילדה את יהודה הרביעי. אז היא הבינה שהיא קיבלה יותר מכל האחרות. אז היא קראה לה יהודה להודות לשם מתברך. על שנתן לה יותר מהחלק של האחרים. אז היא תפסה פלך הודיה, ועמדו הימנה בעלי הודיה. היא טביעה בהם טבע של הודיה. מי יצא ממנה? יהודה, אמרנו. מה כתוב? ויקר יהודה, ויומר צדקה ממני. מי עוד יצא ממנה? דוד המלך. הוא אמר, הודו לאדוני כי טוב. מי יצא עוד ממנה? דניאל. מה הוא אמר? לך אל אהבתי מהודה ומשבח ענה. זאת אומרת, לך אלוקים, אלוקי אבותיי, אני מודה ומשבח. אבל קשה. מה שייך ההודעה של יהודה להודעה של לאה ולהודעה של דוד ודניאל? ההודעה של יהודה הייתה להודות על האמת. צדקה ממני, הוא מודה על האמת. וההודעה של לאה הייתה הודעה לשם על החסד שעשה עמה ונתן לה בן רביעי. וגם ההודעה של דוד ודניאל היו הודעה על חסד. במדרש שוחר טוב, בתהילים קופיות חטא, כתוב שם, הודו לאדוני כי טוב, אין לי ישראל שיאמרו לה הקדוש ברוך הוא, אלא הודיה בלבד, על כל הטובה שהוא עושה עמהם. שנאמר, אדוני אלוהי, אתה ארום ממך. כך אומר ישעיה, הנביא. כיוון שראה דוד, האח ההודיה טובה, אמר, הודו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו. וכן אומר שלמה המלך במשלי, כפחת י' ג' מחשף שעב לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. וכן הוא אומר, טוב להודות לאדוני. ועדיין קשה. גם כאן ההודעות אינן שוות. יש לבאר שמידת הכרת הטוב היא ממידת הכרת האמת. שבאמת השני עשה לי טובה. אם כן, הודעה לשם בהודעה על האמת זה דבר אחד. שהרי לאה הייתה יכולה לחשוב, ככה טבע העולם. רוב הנשים יולדות והן לא עקרות. אלא שמידת האמת שבה גרמה לה להכיר שזה רק טובתו של הקדוש ברוך הוא ולכן הודתה לו. ולכן יצא ממנה יהודה שהודה על האמת. וכן ההודעה של דוד ודניאל השם באו ממידת הכרת האמת, שהשם הוא נותן הטובה. והכל נובע מענבה, שבעל גאווה אינו מכיר טובה לא לחברו ולא לשם. וילדים אותו דבר. ואני השם שתאבת אותי לעולם, תדאג לי. מה זה? מת אותי לעולם, תדאג. נחזור על מה שאמרנו באחד השיעורים הקודמים, חשוב לזכור ולהזכיר. ההתבוננות בטובה גם מביאה לידי הכרת הטוב. ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו, והמן כזרע גד הוא. מה אמר רש"י שם, אתם זוכרים?
כלומר, ראו באי עולם, על מה מתלוננים בניי, והמן כך וכך הוא חשוב. מה זה הכיתורים האלה, כותרים, מקטרים? ראו, אומר הקדוש ברוך הוא, ראו באי עולם, על מה מתלוננים בניי? אני נותן להם את המן הכי טוב בעולם, והמן כך וכך הוא חשוב? והם אומרים, בעתה נפשנו יבשה, אין קול. בלתי למען עינינו, מאמן כזרע גדו, כמו זרעים של כוסברה כזה קטן. והד ההכרזה הזה מצלצל גם היום. ושומעים את הקול הזה בכל מיני סיטואציות. ראו בעולם על מה מתלוננים בניי. ציור ראשון. הבעל בא ממלכתו הביתה, מוצא שכל הצעצועים של הילדים על הרצפה, אי סדר בבית, הילדים משחקים בשובבות, הוא ישר מתלונן ומתקוטט עם אשתו על הדבר הזה. ויוצאת בת קול מן השמיים וקוראת, ראו באי עולה, על מה מתלוננים בניי? כמה אנשים גדולים וטובים ממנו משתוקקים, מתגעגעים, שופכים נפשם בתפילה לשם יתברך, שיתן להם ילדים, שיוכלו להשתובב ושיהפכו את הבית. ורק ישמעו כל שמחת ילדים, מתענגים בשחוק וצחוק, ולא זכו לכך, והוא מתלונן. איי, איי, איי. ציור שני. הבן בא לבית מהלימודים לארוחת ערב. על השולחן כערה עם בשר טונה באמצע ומסביב מיני ירקות מסודרים בציור נאה, מעשה אומן. ישר הוא פוצח בתלונה, עוד הפעם טונה? כבר יצא לי מאף. ומיד נשמע הכל המכריז, ראו באי עולם, על מה מתלוננים בניי. הילד הזה מתפרץ על אמא שלו, שטרחה כל כך והכינה לו סעודה, שבשביל אלפי אנשים היה נחשב להם סעודת מלאכים. והוא מקטר. ציור שלישי. אחד שידך את הבת שלו לבן תורה מצוין. בחור יקר, נחמד, משפחה חשובה. והנה ששון ושמחה. גם אבי החתן שמח מאוד, כי הכלה היא בעלת שם טוב, בעלת חן. ממש קלנה וחסודה. והנה הגיעה עת דודים, זמן הנישואין. ויבוא השטן וירקד ביניהם. אין כתובה שאין בה תגרה. על מה? על דברים של מה בכך? מה, כמה הוא אמר? 26 אלף דולר? זה כל מה שהוא מעריך את הבת שלי. זה מתחיל קטטה, וזה, לא, תשנה, תחליף, אתה יודע, בבא. הלו, הייתם לפני רגע, לפני ששמיעו את הסכום, אתה בא, היית מאושר, מה קרה? מיד שומעים בת קול, ראו באי עולם, על מה מצטערים בניי. הנה יש פה ענבי הגפן, בענבי הגפן, דבר נאה ומתקבל. אבל בשביל דברים של מה בכך, ערבה שמחתם ובליבם תינה זה על זה. את כל הדוגמאות כותב הגר"א פעם. ויש עוד דרך אחת להכיר טובה, אל תדון את חבריך עד שתגיע למקומם. איך אדם יכול לזכות להכיר טובה להורים, לריבותיו, לאשתו, לידידיו? כל זמן שהוא לא נמצא במקומם, הוא לא יכול להבין. דוגמאות.
כל זמן שאין אדם נהיה אבא לילד, הוא לא יבין מה האבא שלו עשה בשבילו. כל זמן שאדם לא הכין שיעור לתת דרשה, והוא לא עמל, הוא לא יוכל להבין את גודל העמל שמשקיע ערב להכין בשביל למסור שיעור. כל זמן שאבא לא נמצא כל היום בבית, וכל רגע ילד אחר צריך שיטפלו בו, ובסוף היום האוכל לא מוכן, הבית לא מסודר, הוא לא מבין את אשתו. אבל אם אשתו תהיה חולה שבוע ימים בבית חולים, והוא יצטרך לטפל בילדים, איך הוא יבין את המצב. אדם שהוא שען, מערח עורכים לשמחתו. כל זמן שהמערח אינו נוסע למקום רחוק ממקום מגוריו, וממתין זמן רב לאוטובוס, שיקח אותו למחוז חפצו, כדי להגיע למקום של השמחה של ידידו עורך, בעל השמחה לא יכול להוקיר את האורח, ולהודות לו שטרח בזמנו, בגופו ובממונו, ושבא לברך אותו ולהשתתף בשמחתו. הוא רק מסתכל אם הוא נתן לו מעטפה או לא. זהו, כל מי שנכנס הוא רואה מי נתן מעטפה, מי לא נתן. מה הוא טרח, מה הוא עשה. אולי אשתו רצתה ללכת למקום אחר, והוא העדיף לבוא אליו, כי רצה לשמח אותו, ואולי הביניהם אפילו מריבה קלה. הוא יודע מה הוא שקיע בשביל להגיע. כל אחד שהגיע לפה הגיע כאילו מה? כאילו הם בדלת השנייה ונכנסו לפה. יש אנשים באו משם, יש ממקום רחוק, יש מקצה הארץ. מי יכול להעריך דבר כזה? אז זאת אומרת, אם רוצים שיהיה לנו הכרת הטוב, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אז אם כן למדנו, כדי להכיר, טובה צריך עין טובה, צריך מידת נתינה, צריך ענווה, צריך הכרת האמת, צריך התבוננות בטובה שמקבלים, ולא לדון את חברך עד שתגיע למקומו. עם כל אלה הכלים, אם יהיה לנו, נוכל להכיר טובה ולהחזיר בכפל כפליים ולהיות משוחדים עד כדי עברון עיניים. רבי חנניה בן הגשי אומר, נושא הקודש ברוך הוא כל ישראל לפי כוח, הרבו להם תורו ומצוות, שנה מורדנו עבס למען סדגו יגדיל תורו וידיר.